חברים, אני צ'לה, אני נמצא פה עם חברים, אני אסביר לכם איך עושים על האש, בסגנון דרום אמריקאי אורוגוואי. אני מקווה שתהנו, שיהיה לכם בתיאבון. טוב חברים, אני אסביר לכם פה כמה דברים שנעשה היום על האש, כי בדרך כלל דרום אמריקאים אוכלים רק בשר, אבל אנחנו נעשה היום עוד אופציות. יש לנו פה כמה פטריות פורטובלו גדולות, אנחנו מוציאים את המרכז שלהם, שמן זית, אורגנו, מלח. אנחנו נעשה בעדינות פתח באמצע. אנחנו נשתמש בגבינה שהיא ממש מתאימה לה לאש. גבינת חלומי זה גבינה שאתה יכולים לעשות בתור ממולה. עכשיו מה שנעשה, אנחנו נשים בפנים. נשים נייר כסף. נשים על האש ונפוך כל כמה דקות. טוב חברים, עשינו את הפטריות על האש. הן כמעט מוכנות לגמרי, הן רכות. כל המיצים בפנים. או את הגבינה מוצרלה. אנחנו מה שנעשה, נשים במרכז את המוצרלה. באמצע אתם יכולים לשחק. אתם יכולים לשים פטרוזיליה אם אתם אוהבים, בזיליקום, אורגנו, כל מה שאתם אוהבים. הבאתי קצת שקדים. ואנחנו נכסה אותם עם אש נמוכה מלמטה. כמו שאתם יכולים לראות, הפטריות נראות מוכנות. כל הגבינה, המוצרלה, עם קצת שקדים, נמסה. טוב חברים, כמו שאתם רואים, יש לנו פה רצועות אסדו, פרוס חתוך ברצועות דקות. אסדו בצורה כזאת זה מאוד מסורתי באורוגוואי, ממליח את זה. הרצועות הסדו מוכנות, אש חזקה 10 דקות מכל צד, השומן קצת קריספי, הבשר בפנים קצת אדום, אבל רך. בתיאבון שיהיה. חברים, פעם הבאה אנחנו נתראה ואני אעלה לכם מתכונים חדשים, אני מקווה שנהנתם ואנחנו נעשה בישולים ביחד. ביי ביי.